פרק כ"ח. ויהי בימים ההם, ויקבצו פלישתים את מחניהם לצבא להילחם בישראל. ויאמר אחי של דוד, ידוע תדע, כי איתי תצא במחנה אתה ואנשיך. ויאמר דוד אל אחיש, לכן אתה תדע את אשר יעשה עבדך. ויאמר אחי של דוד, לכן שומר לראשי השמחה כל הימים. ושמואל מת, ויספדו לו כל ישראל, ויקברוהו ברמה ובעירו, ושאול הסיר האובות ואת הידעונים מהארץ. ויקבצו פלישתים ויבואו ויחנו ושונם, ויקבוט שאול את כל ישראל ויחנו בגלבוע. וירא שאול את מחנה פלישתים, ויירא ויחרד ליבו מאוד. וישאל שאול באדוני ולא ענהו אדוני, גם בחלומות, גם באורים, גם בנביאים. ויאמר שאול לעבדיו, בקשו לי אשת בעלת אוב, ואלך אליה, ואדרשה בה. ויאמרו עבדיו אליו, הנה אשת בעלת אוב בעין דור. ויתחפש שאול, וילבש בגדים אחרים, וילך הוא שני אנשים עמו, ויבואו אל האישה לילה, ויאמר, כסומי נא לי ואוב, והעלי לי את אשר אומר אלייך. ותאמר האישה אליו, הנה אתה ידעת את אשר עשה שאול, אשר הכרית את האובות ואת הידעוני מן הארץ, ולמה אתה מתנקש בנפשי להמיתני? וישבע לה שאול באדוני לאמור, חי אדוני, אם יקרך עוון בדבר הזה. ותאמר האישה, את מי אעלה לך? ויאמר, את שמואל העלי לי. ותרא האישה את שמואל, ותזעק בקול גדול, ותאמר האישה אל שאול לאמור, למה רימיתני ואתה שאול? ויאמר לה המלך, אל תראי, כי מה ראית? ותאמר האישה אל שאול, אלוהים ראיתי עולים מן הארץ. ויאמר לה, מה תוארו? ותאמר, איש זקן עולה, והוא עוטה מעיל. וידע שאול כי שמואל הוא, ויקוד אפיים ארצה וישתחו. ויאמר שמואל אל שאול, למה הרגזתני להעלות אותי? ויאמר שאול, צר לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי, ואלוהים שר מעלי, ולא ענני עוד, גם ביד הנביאים, גם בחלומות, ואקרא לך להודיעני מה אעשה. ויאמר שמואל, ולמה תשאלני, ואדוני שר מעליך, ויהי עריך? ויעש אדוני לו, כאשר דיבר בידי, ויקרא אדוני את הממלכה מידיך, ויתנה לרעך לדוד. כאשר לא שמעת בקול אדוני, ולא עשית חרון אפו בעמלק, על כן הדבר הזה עשה לך אדוני היום הזה. וייתן אדוני גם את ישראל עמך ביד פלישתים, ומחר אתה ובניך עמי, גם את מחנה ישראל ייתן אדוני ביד פלישתים. וימהר שאול ויפול מלוא קומתו ארצה, וירא מאוד מדברי שמואל, גם כוח לא היבוא, כי לא אכל לחם כל היום וכל הלילה. ותבוא האישה אל שאול, ותרא כי נבהל מאוד. ותאמר אליו,
הנה שמעה שפחתך וקולך, ואשים נפשי וכפי, ואשמע את דבריך אשר דיברת אלי, ועתה, שמענה גם אתה בכל שפחתך, ואשימה לפניך פת לחם ואכול, ויהי בך כוח, כי תלך בדרך. וימאן ויאמר, לא אוכל. ויפרצו בו עבדיו, וגם האישה, וישמע לקולם, ויקום מהארץ, וישב אל המיטה. ולאישה עגל מרבק בבית, ותמהר ותזבחהו, ותיקח קמח, ותלוש, ותופהו מצות. ותגש לפני שאול ולפני עבדיו, ויאכלו, ויקומו, וילכו בלילה ההוא.